חברת אפל, שידועה כחברה שלא מתנהגת כמו יתר החברות, החליטה אחרי יותר מעשור לשנות את המדיניות שלה, ובפעם הראשונה תתחיל החברה למכור מכשירי אייפון משומשים, או כאלה שעברו חידוש ושיפוץ ממש מקיף, וזה בהנחות של מאות שקלים למכשיר. נגיד עכשיו שלום, כתב הטכנולוגיה שלנו, שי מזרחי. יאללה טוב, משה. אז מה, אפל הסנובית שכל הזמן עשתה לנו את החיים קשים, אולי סוף סוף תקל עלינו וגם היא תמכור מכשירים זולים יד שנייה? כן, למעשה אפל מתחילה סוף סוף, אפשר להגיד, אחרי הרבה מאוד זמן, למכור בצורה רשמית ואפילו רעבתנית נקרא לזה, ממש באתר הבית שלה, מכשירים משומשים, מכשירים ריפרבישט. כאלו שהוחזרו לחברה במסגרת אחריות יצרן, או כאלה, כל מיני לקוחות שהתחרטו, והם הוזילנו את העלויות. אז כמו שאמרת, אפל הסנובית סוף סוף נותנת לנו ככה נחמה עם המחיר, ויוצאת את טובתנו, אפשר לקרוא לזה. אוקיי, בוא נדבר רגע מה בעצם התענוג הזה יכלול, כמה זה באמת... כרגע מה שאנחנו יכולים למצוא באתר של אפל זה מכשיר מדגם אייפון 6S, שזה בעצם הדגם הקודם, לא אייפון 7, במחירים שהם ב-15% פחות. אתה יודע, מכשיר סלולרי היום, אייפון 6S, יכול לעלות באזור ה-3,000 שקלים. תעשה את החשבון, נחסוך באזור 450 שקל, זה מבורך. כמה זה? כי אפל באה לקראתנו, או שלא ממש אכפת לה מאיתנו, אבל היא מבינה שהיא מאבדת פה נתח שוק מאוד גדול. אני מניח שעד היום אפל הייתה מוכרת את אותם מכשירים החוצה לספקים צד ג', ואז זה היה מתגלגל אלינו שוב, דרך eBay וכולי. אני לא יודע מה עלה לאפל בראש כדי לעשות את המהלך הזה דוח לתוך, ממש ישר לתוך הלקוח, דרך אתר האינטרנט שלה, אבל אפשר לומר שאפל באמת ככה פותחת את שעריה קצת יותר, קצת מבינה את הלקוח יותר, ואתה יודע, כסף, יש שוק מאוד גדול שמחפש מכשירים טיפה יותר זולים, והנה, אנחנו מקבלים את החיבור הזה בין החברה לאותו שוק, פלח שוק, אפל רוצה לעשות גם כסף אחרי הכל. כן, תשמע, לא ישחרר אותך בלי מילה על חרושת השמועות הבלתי פוסקות על אייפון 8. תגיד, זה תעלול שיווקי ככה לגרות, לייצר בז, או שבאמת יהיה דרמה? כרגע עוד מוקדם לדבר על שמועות בנוגע לאייפון 8. שמועות מבוססות מגיעות באזור חודש יוני. בוא נהנה מאייפון 7, אתה יודע, יש לנו אייפון 7 ו-7 פלוס, מצלמה נהדרת, מכשיר טוב, נגד מים. נדבר על אייפון 8 עוד כמה חודשים. אני לא אפתור אותך מזה. תן לי משהו קטן, משהו שמבטיחים לנו. אני אתן לך משהו, אייפון 8 יגיע בטוח עם איזה פלדים. אבל אתה בניחושים. אבל עדיין מוקדם לדבר על זה. אנחנו נמשיך ליהנות מאייפון 7, ובטוח נקבל מכשיר טוב גם בעתיד. טוב, הבנתי אותך.